אהלן, שלום לכולם, אני נאור. אנחנו נעשה קצת רפרט קטן הרצאה בנוגע למדיום האינטרנט, אבל כיצד משפיעני רשת, ערבים, ישראלים. אפשר לנעול אותי פה, כי אני שואל את זה פעמיים. כיצד משפיעני רשת ערבים ישראלים מזמין כפלסטינים, התנשות במבצע, שומר חומת, יש לי פעולות מחשב, אולי זה המחשב הזה, אם יש לנו כפול. אוקיי, זה ציור שאני ציירתי, סתם, זה אמיתי. עכשיו, על מה שאנחנו נדבר, נראה לי כפול אולי כזה. לא, אבל אם היא תשתיק, אז היא לא תשמע את זה. לא, אבל תשתיק הרמקול שם. רגע, אולי אני אשתיק פה? כן. אוקיי, אז שאלת המחקר שתהיה איתנו במהלך כל ההרצאה, מה הייתה תרומתם של משפני רשת ערבים ישראלים, אוקיי, זה ערבי ישראל, שמזדהים כפלסטינים, בעזרת מדיום האינטרנט לשילוב גל המחאות, בזמן נמצא שומר חומות. ישנם משפיעני רשת, אוקיי, שהם עזרו בצורה כזו או אחרת למה שקרה בפועל במבצע שומר חומות. אנחנו נדבר אבל רק על המדיום האינטרנט, לא נדבר על המשפיענים, לא נדבר על המבצע, נדבר על המדיום האינטרנט, זה התווך. עד כמה רשת האינטרנט היא שחקן שובר שוויון עבור אותם אנשים, כיצד המדיום הזה, הרשת אינטרנט, עזרה להם לבצע את מה שהם רצו, ועד כמה הרשת מאפשרת תופעות ייחודיות ובעלות השפעה עצומה שלולי הרשת לא היו קיימות. אם לא היה לנו בכלל את הרשת האינטרנט, מדיום האינטרנט, האם אותם משפיענים, האם אותם אנשים, היה להם את הכוח לעשות מה שהם עשו, וחבר'ה, יש להם באמת כוח, אתם תראו עוד מעט, אנשים שעל פניו תמימים לחלוטין, ובאמצעות מה שנקרא אינטרנט, מדיום אינטרנט, הצליחו פה לשנות הרבה הרבה דברים. אז נדבר קצת על מבצע שומר חומות, על מדיום האינטרנט, על משפיענים, אנחנו אבל לא נעמיק על משפיענים. אז מה שנקרא בתודעה, על העברת מסרים, הנאה לפעולה, שזה מה שהם רצו לעשות, אוקיי, הם לא סתם הצטלמו, הם רצו לגרום לדברים, להניע תהליכים, והם הצליחו, ובסוף שאלות מהקהל, שזה אתם, האנשים המכובדים פה. אז רקע היסטורי. בעשירי למאי 21 נמצא ישראל לצאת למבצע, שומר חומות, כולנו היינו פה, אנחנו יודעים, היה שיגורי רקטות מצד תנועת הטרור חמאס, ובישראל נכנסה לעוד חזית, חזית של מחאות, מחאה אלימה, גם כונו את אותם דברים פרעות ותשפה. חלק לא מבוטל מאותן הפגנות, מה שהיה לנו ברמלה, לוד, נצרת, חיפה, אום אל-פחם, ואדי ערה, שזה המקומות העיקריים, היו גם בדרום, בכבישה הדרום, נהפכו לאלימות עד מאוד כלפי הצד היהודי-ישראלי. למשל, בעיר לוד, לא סתם היה מה שקרה בעיר לוד, אלא הרבה משפיענים דחפו שהגיעו לעיר לוד, וזה נקרא עידוד ובהנחיה של מובילי דעת קהל. אוקיי? אושיות רשת דרך פלטפורמות חברתיות. אז יש פה פלטפורמות שהרבה אנחנו מטיילים שמה, אני יכול להגיד לכם שיש אחת שאנחנו פחות, היא נקראת סנאפצ'אט, בסדר? הנה אפילו אמיר נחשף רק אתמול לסנאפצ'אט, ויש שם אוצר, זהב, מודיעיני, חבל על הזמן. אז גם באינסטגרם, טיקטוק, סנאפצ'אט, טלגרם, פייסבוק ויוטיוב, זה מה שכולנו מכירים. יש עוד כמה פלטפורמות, שגם אני עוקב בדרכם, שהם בעצם מובילים אנשים לפעולה. בסדר? זה אומר שאנשים מקשיבים למישהו מסוים דרך האינטרנט, דרך המדיום הזה, הוא אומר להם, עכשיו יוצאים לרחובות, יוצאים לרחובות. ואותו אדם הוא בכלל ביום יום, הוא אינסטלטור, סטנדאפיסט, מוכר בחנות, אבל כשמגיעים לרגע ולרקע של לאומני, של מלחמה כביכול מול ישראל, מול הדת, מול האסלאם, או דברים כאלה, פתאום הם משנים את התכנים שלהם ומוציאים אנשים מהרחובות, וזה מה שאנחנו טיפה ניגע בזה עכשיו. מה זה הרשת החברתית? יש פה איזה ציטוט קטן שינסה להמחיש לנו. אמיר, בבקשה. בלי משקפיים. אתר רשת חברתית הינו אתר אינטרנט אשר מאפשר לאנשים ליצור רשת של קשרים עם אנשים נוספים. הקהילות שנוצרות בעקבות הקשרים הללו מהוות בסיס ליצירת קשר בין אישי, בין אנשים, בנושאים אישיים ומקצועיים, אשר במקרים רבים הקשרים האינטרנטיים הללו הפכו לפשוטים וזמינים במציאות המודרנית. כך נוצר דור חדש, הלא הוא דור דיגיטלי לחלוטין. תודה, תודה ענקית. כמו שאנחנו רואים פרצוף פה, הוא ממחיש. הם לא חייבים להכיר אחד את השני, למדנו גם בקורס פה, אין מה להרחיב. הם לא מכירים אחד את השני, הוא לא ראה אותו בחיים, אבל הוא איכשהו התחבר אליו. יש שלב של מכירה, יש שלב של סמכות, יש שלב של להכיר את האדם השני,
דרך מדיום האינטרנט הוא מצליח להעביר את כל זה. פעם חשבנו שכדי למכור למישהו למשל קורס או ייעוץ ב50,000 שקל, הוא היה צריך להגיע למשרד ולעשות לו פרזנטציית מכירה ולמכור לו ותחתום על מסמכים. היום אתה מוכר בתים או ביטקוין דרך טלפון, בוא תשקיע מיליארד פה, מיליונים פה. אז אם דרך הטלפון אפשר, אז כמובן גם דרך מדיום האינטרנט, והמדיום לא מונע את מה שכביכול חשבנו פעם בעבר, שחייבים מפגש פיזי. אז גם נגענו בזה בקורס, וגם אנחנו מרחיבים על זה פה. עכשיו, האם יש בכוחה של הרשת החברתית ומדיום האינטרנט לייצר פעולה שעלולה להפר את השגרה היומית של המדינה והאזרחים? אז הבנו שבסדר, אנשים נפגשים, מצלמים חתונות, מצלמים אירועים, מצלמים מחאות. אבל האם אפשר לשנות את הסדר היום של המדינה? אז יש לנו הסבר קטן מה הצעירים כביכול עושים היום. הצעירים ברחבי העולם משתמשים ברשתות חברתיות לרכוש ידע וכלים חינוכיים לצד כלים חברתיים. אז גם זה כלי שהוא חינוכי וגם כלי שהוא חברתי, הוא רוצה להיות חלק מקהילה או מקבוצה. וכיום צעירים אוהבים ליצור תוכן אשר אחרים יוצרים. אם אתם תלכו עכשיו לרכבת או תלכו לקניון, אתם תראו במקום של המתנה את כל הצעירים שלנו עושים דבר מדהים, זה יושבים, והתנועה הזאת, זו שהם ב, נקרא לזה ברילס של האינסטגרם, או שהם בטיק טוק, או בסיפורים בטיק טוק, ולצערנו זה גם, תלך לקניון, תלכו לקניון, תראו ילדים בכיתות ז' ח' ט' בערב כיתה, שאז הם אוכלים פיצה, והם משחקים, לא יודע, זה משחק כשהוא חברתי, היום אוכלים פיצה וביחד גם זה, אז זה. אוהבים לצרוך, שימו לב, העניין שאנשים אוהבים מאוד מאוד לצרוך, יש משפט מאוד חזק שאומרים אותו בעולם של של היוצרי תוכן, זה או שאתה יוצר או שאתה צופה, כאילו, אתה לא יכול להיות גם וגם, זה או שאתה ככה או שאתה ככה, והיום הרוב הגדול, לא נקרא לזה עצלני, אבל הרוב הגדול הוא צורך, הוא מקבל את המידע דרך מדיום האינטרנט. ובשנים האחרונות רואים גם תוכן שקורא לפעולה, לא סתם סימן זה קורא לפעולה. למה אקט חברתי, מחאתי וגם אקטיבי? האקט החברתי, לקרוא לפעולה זה כדי לייצר סמכות, בסדר? אל תקחו את זה רק למשהו פלילי. לקרוא לפעולה זה יאללה חבר'ה, היום כולם הולכים לפיצה של ככה וככה, היום כולם הולכים להתנדב ככה וככה. היה את שני אנשים שבאתי, הם הלכו להציל איזה כלב וקראו לכולם לבוא, היה שם את מישל טרוני ועוד אחד ודניס, ודרך הזה פתאום הגיעו עשרות אלפים לבית בבת ים, ואפילו היסם לא הצליחו להשתלט שם. אז יש תוכן שקורא לפעולה כדי לייצר סמכות, והשאלה אם משתמשים בזה בדברים טובים או דברים שהם פחות טובים. זה ההמשך של העניין. אז אמרנו פה שכולם צורכים, והם צורכים, שימו לב, צורכים במספר רשתות במקביל, שזה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. היום הצעירים כבר לא צריכים את את הטלוויזיה המקוונת, אוקיי, כולם עברו למדיום האינטרנט. אם משעמם לי בטלגרם, אני לא רוצה מה שמעניין בטלגרם, אני אעבור לאינסטגרם, לא מעניין באינסטגרם, אני אעבור לטיק טוק, אוקיי, אם לא, אז לסנאפצ'אט, אם לא, אז ליוטיוב. אני תמיד אמצא דרך מדיום האינטרנט, אני אמצא מה לעשות. אני לא צריך להמתין לעיתון של מחר. אני יודע עכשיו מה קורה בו זמנית, ראינו את זה גם לצערנו באירועים האחרונים, קרה משהו בעיר מסוימת ותוך שנייה תת את הסרטונים ומהטלגרם ומהזה מטורף. אז היום המדיום האינטרנט משמש כמקור ידע ועניין בו זמנית. ויש בעצם, אנחנו רואים שמי ששולט על כל האלה זה אימפריות, יש לנו את גוגל ויש לנו את פייסבוק שהם קנו את כל הרשתות החברתיות שאנחנו משתמשים בהן, והן בעצם שולטות וחולשות על כל התוכן. הן קובעות מה אנחנו נראה, ואנחנו ניגע בדיוק על הקביעה הזאת גם. האם יש דוגמה מההיסטוריה? אז כמובן אתם מכירים מה שקרה במצרים, יש לנו פה דוחות של מודיעין ודוחות של מכוני מחקר מאוד מאוד גדולים, שבאמת הרשת החברתית היה לה כוח לעשות, נקרא לזה הפיכה, לעשות שינוי של מדינה. אז יש כוח לאנשים שלא מכירים אחד את השני, באמצעות המדיום האינטרנט, אוקיי? יש שלטר של אינטרנט, כל עוד הוא למעלה, הראש ממשלה יודע בכל זמן נתון שאפשר להפיל אותו. עכשיו ראש ממשלה יודע שאם האינטרנט למעלה ויש מחאה, אין לו מה לעשות, אבל לכן יש תמיד שיקולים אם להפיל, כמה להפיל את האינטרנט, כי עובדה. זה התחיל ממדינה אחת, עבר לעוד מדינה ועוד מדינה, אנחנו מכירים את הנושא הזה.
עכשיו, אז בואו נראה, אם אנחנו יודעים ש... כמו זה קל בחומר, אם אפשר להפיל מדינה, ממשלה, דרך מדיום האינטרנט, האם יש על זה פיקוח? אוקיי, עכשיו זה חשוב לנו, בתור אזרח פשוט, או חברה, או מדינה, האם אנחנו צריכים מה? כאילו זה תמיד יהיה פתוח, תמיד זה יהיה סגור. אז יש מרחבים שהם אוטונומיים, שהם מוכתבים על ידי בעלי שליטה. הפייסבוק למשל, יש להם כללים. אנחנו לא מרשים אלימות, גם יש את זה בתוך האינסטגרם, יש את זה גם בטיקטוק, לא מרשים אלימות ומיניות וטרור וסמים, אנחנו לא מרשים. אבל השאלה, האם יש אדם, בן אנוש, תשמע, שהוא מסתכל על כל הסרטונים, זה לא אפשרי. לא אפשרי גם לגוף מודיעין לעקוב אחרי כל הסרטונים שיש בכל זמן נתון. זה דברים שצריכים צבאות ענק רק על הניטור. האם יש מישהו? אז לפי מה שאנחנו רואים, לפי מה שחקרתי, יש משפט של בית המשפט העליון, דומה כי אין צורך להרחיב בדיבור על מרכזיות של פלטפורמות המקוונות, עכשיו בדיון דיגיטלי שבו מוצאים כיום את מוקד להעברת מידע להחלפת דעות, והדגשתי פה בידי הפקוח לפעול להגדיר את גבולות השיח ולקבוע. אז בעצם מי שקובע פה, זה לא המדינה, זה לא הממשלה, זה לא שר החינוך, או נקרא לזה, לא יודע, אם יש דבר כזה שר האינטרנט, שיהיה בעתיד, בדרך המציאו כזה איזה תפקיד. מי שקובע על מה ידברו במדינה ובאותו זמן, אך ורק זה הרשתות החברתיות, הן קובעות את הגבולות של השיח. האם הן באמת קובעות את השיח? האם באמת פייסבוק עכשיו קובעת את השיח? או טוויטר קובעים את השיח? אנחנו עוד מעט נראה. בסרטון שלפניכם, אני אעלה עכשיו סרטון, כולם יודעים שאלימות זה משהו שהוא אסור, אוקיי, זה מוסכם. אני העליתי סרטון, תרגמתי אותו, אוקיי, ישראל מוג'לו מולת ישראל חכים, שזה עליי, אני אראה לכם אותו. אתם תגידו לי, למי לדעתכם, אם אישרו לי את הסרטון הזה, או לא אישרו לי את הסרטון הזה, נראה חלק קצר, זה חלק ארוך, יש פה תרגום, אז אני מקווה שתבינו. סלאם עליכום. אהלנא וחבאיבנא פי אל-דפה אל-גרבייה פי ח'ליל א-רחמן. אליום אנא מעכם, אבנכם, שכיב אל-עוויווי, אסיר מוחרם מובעד לגזה מסתר רפא אל-אחרור, וחביבי וצדיקי אבו אל-חסן, ואל אל-ג'עברי, מן אעז אצדיקאי, جايين اليوم نحكيكم هذول الكلمتين. احنا اليوم اللي بصير مش لمصلحة حدا. والدم اللي بنزل والممتلكات اللي بتروح مش لمصلحة حدا. مش لمصلحة اي فلسطين. احنا اليوم احنا اولاد. لا احنا افهم منكم ولا احنا بدنا نجي نعلمكم. احنا اليوم نحكي انه هذا السلاح لازم يكون فقط ضد اليهود. مش لحدا تاني. واليوم احنا يوم احداد. السلام عليكم اهلنا وحبايبنا. السلام عليكم اهلنا وحبايبنا في الضفه الغربيه. في السلام عليكم. السلام عليكم اهلنا وحبايبنا في الضفه الغربيه. في هذا اخوها زين سيد كذا انا ابو اخوها زين باي. اوكي زمان وينو فيش بو كره لاليمات مهكت لخلقتين ولو خلوا سرا نجد يهودين هيا بو ام بخبرو انا ما انتم زوخين قبل اوه انا زوخين ربع يومين شيء قبل هذا 3 خدشين بערך חברון, היה שם מלחמת משפחות כמו דם מטורפות בין ג'אברי לבין הילד שקיבי, שמה? שקיווי, ורצו אחד את השני חבל על הזמן, ולא מסתכל אם אתה יגיע לסולחה, אין סולחה. אפילו הביאו את השייח ראאד סלאח בכבודו בעצמו. כל האנשים של הסולחה הגיעו, לא, אין פתרון. מה עשו? הלכו לחמאס. מראים להם, חבר'ה, אנחנו בחמאס, הנה, שתי המשפחות, אנחנו נלחמים ביחד. איך אתם נלחמים בישראל, בחברון, אחד על השני? הנשק אמור להיות נגד היהודים. ולכן היום אתם תראו גם שיש בכל ההפגנות בשכם, בשכם ובג'נין, הם שמים משהו לבן כזה על הקנה של ה-M16, להראות שהם לא יורים כדורי סרט. כדורים סתם בהלוויות, דברים כאלה, הם שוברים את הכדורים כנגד ישראל. אז זה התחיל גם מהחלק הזה, זה התחיל מזה, תראו איזה השפעה יש למדיום. אומר, אתם צריכים זה. עכשיו, איזה רשת לדעתכם? אמרה לי נאור, את זה אתה לא מעלה וחסמו אותי לכמה זמן. וראיתם בהתחלה, אבל זה. פייסבוק, אוקיי, מה אתם חושבים? אסור.
איפה חסמו אותי? מי חסם אותי? איזה רשת חברתית? אינסטגרם. אינסטגרם? אוקיי. טוב, אז מי שחסם אותי זה הכי מצחיק, זה טיק טוק. שם הכל זה... השם ישמור. הם חסמו אותי, העליתי את זה לפייסבוק, ליוטיוב וזה, ואמרו לי, תשמע, אתה מפר זכויות, אתה גורם לככה וככה. אוקיי? אז חסמו אותי, וזה מה שזה אומר, שרשת אחת, מדיום, מדיום אינטרנט, החליטו שזה מותר וזה אסור, ובמקום אחר, אמרו, לא, תשמע, זה מותר וזה אסור. אז כל אחד מחליט מה שהוא רוצה, הממשלה היא לא מחליטה מה שהיא רוצה, אז יושב לו מישהו שהוא מגדיר את האלגוריתם, שאומר מי זה, אז לכן התכנים שעוברים דרך המדיום, אנחנו רואים שהם לא מנותרים ולא מפוקחים, ואולי במקום אחד יחסמו אתכם, ובמקום שני יתירו חבל על הזמן. אז אמרנו, כמדינה, אם זה ממשלה, חברה, בסדר, אם זה ממשלה, עמותות, אוניברסיטה או קהילה, מה ידוע לנו על שימוש של ערבי ישראל במדיום האינטרנט? עכשיו, אם אנחנו מנסים לחקור את ערביי ישראל המזדהים, המזהים עצמם כפלסטינים, טוב, אני רוצה לדעת כמה אנשים מתוך ערביי ישראל משתמשים בתוך האינטרנט, שאולי אני יודע כמה משתמשים, מתוכם כמה פעילים, ואז אני אהיה במעקב על אותם אנשים ספציפיים. אז אין לנו את משהו כזה שהוא ספציפית שהוא דוקר אך ורק ערבי ישראל, זה לא ניתן, יש ערים שמעורבות. אבל אנחנו רואים פה לפי איזה מכון מחקר אמריקאי שבעצם בשנת 2019 היה 83% שימוש באינטרנט, זה גם יותר מארצות הברית ומקנדה, זה היה ב-2019, אוקיי? שם שיעור השימוש היה 73%. אז בעצם בישראל צורכים הרבה מאוד מדיה וכל הדברים האלה. עכשיו, האם המדיום הזה, המדיום שלנו, האם הוא גרם, נקרא לזה להסלמה, לשילוב המוחות, במבצע שומר חומות? האם זה גרם למשהו כזה? אז סרטון ראשון, סרטון ויראלי, שהוא מהטיק טוק, מהרכבת הקלה בירושלים, סרטון שפתח את ההסלמה שממנה הגענו לשומר חומות, אז אנחנו נראה את זה, ואז אני אמשיך לסרטון הבא, כי הוא לא יעצר. אוקיי, זה סרטון אחד. הסרטון השני, שהיה כמה ימים אחרי, שעד שמצאתי אותו, הגעתי לאיזה אתר שלו של חדשות, אבל גם זה גם זה הגיע דרך הרשתות החברתיות. יאללה! שפיכת קפה, רותח על הפנים, זה מדובר פה יום אחרי יום, הסרטונים האלה יצאו יום אחרי יום, היה איזה תחרות אחד עם השני באמצעות האינטרנט שהם שידרו אחד לשני, הם לא מכירים אחד את השני, ההוא מהרכבת הקלה, כל משפחה אחרת, עשה מה שעשה, יצא גבר, תפסו אותו אחרי זה, וההוא גם אמר, הוא עשה ככה, אין בעיה, אני אעשה ככה, דרך מדיום האינטרנט כדי לצבור קהל, אוהדים, כבוד ועוד הרבה דברים שקשורים לכל העניין הזה של ההנהגה וההשפעה. אז לאור הסרטונים שאתם עכשיו ראיתם, יש שני סרטונים, היו עוד מלא כאלה, מה לדעתכם מתחולל שלושת המעגלים? תודה לאשתי, תראו איזה מהעיגולים נעשה לנו פה. כן, עכשיו, מדינה. מה עכשיו בתור הממשלה, ראש הממשלה, הוא רואה שיש פה הסלמה, פתאום עכשיו הוא צריך לחשוב להוריד פקודה, הזרמת כוחות, גיוס מילואים, סרטון אחד, שני סרטונים, שגורמים להסלמה מטורפת, דרך מדיום האינטרנט, משנה עכשיו את כל הכסף שלנו, עד שחסכנו את כל הכסף, פתאום פה מילואים, לגייס, לשלוח אנשים, להביא להם אוכל, מקלחות וכו'. חברה, מי עכשיו ילך בתקופה הזאת? מי ילך לטייל בירושלים, לנסוע ברכבת הקלה, לעבור בשער שכם? אין תחושה שיש של ביטחון. זה עוד לפני לוד, בסדר? זה היה לפני המלחמה. ואדם פרטי, עכשיו אני אלך לבד, אמא שלה, אמא, תשלח את הבן שלה לטיול בכותל, לסיור בר מצווה, לא? אז יש פה, נקרא לזה דרדור, מהעניין של הממשלה עד האזרח הפשוט, וכל זה דרך מדיום האינטרנט. זה לא שזה מישהו בא ואיים על, על, על מדינה, אני אראה לכם, אני אעשה לכם כלום, הסלמה, קפה, קפה, בום, כוחות, צבא וזה. זה מה שעשה מדיום האינטרנט עוד לפני המבצע. חמשת הממים, בסדר, יש כאלה אומרים שזה שש, אנחנו נגע בזה באמת בקטנה, שתי דקות. מה אתם חושבים? מי נחשב למשפיען רשת?
תענו לי חופשי, השאלה פתוחה לכולם. מי נחשב משפיען? כל אחד שיש לו עוקבים. כל אחד שיש לו עמוד, כן. אוקיי, כל אחד שיש לו עוקבים. אוקיי, מה גרם לאותו אחד, אותה אחת, להיות משפיען? אוקיי, מה המסר שמעביר ומה זה משפיען? מה גרם לו להיות משפיען? מסקלית, ואישיות שמעבירה את זה טוב. נכון. הביא את הכל טוב, הוא רצה להשפיע, ועכשיו, ממתי המשפיען נהפך להיות משפיען? באדם הראשון, שאמר לו, תשמע, היום מחר עושים דיאטה, מחר אנחנו מתחילים איזה תהליך כולם ביחד לשכיבות צמיחה, מחר זה, נגמור, המשפיען, גם אם יש לו אדם אחד. מיקומו של המשפיען, איפה נמצא אותו משפיען? ברשת. ברשת, אין מיקום פיזי מוגדר. בסדר, יכול להיות שהוא עזתי, והוא משפיע אחר, או שמנצג את חיפה. אנחנו נראה. מדוע דווקא הוא נהיה משפיען? אוקיי? מדוע דווקא? אז בעצם... הוא החליט לפתוח את המחשב שלו ובחר נישה מסוימת שממנה נהיו לו עוקבים ומהעוקבים האלה הוא נהפך להיות משפיע. הוא התחיל לדבר אם זה מסרים טובים, מסרים רעים, הוא התחיל לדבר על שיפוצים שזה מאוד מעניין. שימו לב שבטיק טוק הבעלי שיפוצים של איך לבנות בית וקדיחות וזה יש להם עוקבים מטורפים, יש בזה עניין. אז כנראה אנשים כאלה שמצאו נישה שכל הם מדברים על שיפוצים ואיך לבנות בתים סברו 50K עוקבים, ומשם הנישה הזאת הכתירה אותו בתור משפיען. וכיצד הוא נהפך למשפיען? כמו שאמרתם, פשוט מאוד. מתח את המחשב שלו, את הטלפון החכם, הוא נהפך למשפיען. הוא לא צריך איזה משהו, גם אם אין לו כסף לאינטרנט, היום יש וייפיי חינם כמעט בכל מקום, עושה סרטון אחד, חוזר לבית, אלפי צפיות. התחלנו בדוגמאות, זה קטע שאתם תהנו בו. אתם פחות יחפור לכם, אתם תראו דברים מגנים. האם יש דוגמאות של משפיעני רשת בחברה הערבית, הישראלית, שהזדהו כעצמם כפלסטינים? עכשיו נצלול ממש לחברה הערבית בישראל. אז תכירו את מוהנד טאה. מוהנד טאה הוא בתור ישראלי, אם הם מקבילים אותו לישראל, הוא כמו גיא אוכמן, סטנדאפיסט כזה, יש אתם דברים מצליחים של גיא אוכמן, סוג של נאור ציון, גיא אוכמן, מישהו שבתחום של הצחוקים, של הבידור, והוא, יש לו הרבה מאוד עוקבים. הבן אדם היה חסר, כאילו, טייח, בתמרה. הבן אדם היה טייח לפני כמה שנים עם אבא שלו, וגילה את היוטיוב, מהיוטיוב הוא צמח, ועכשיו יש לו רשת של חנויות בגדים, נוסע למזרטי. הבן אדם היה לפני 4 שנים, היה צובע קירות, היה משפץ, אבל תראו עכשיו מה הוא נהיה תאגיד. לפני שאומר בוקר טוב סלם עליכם, כבר יש לו 2 מיליון עוקבים, כולם עוקבים אחר. 2 מיליון עוקבים. האם הוא דרך מדיום האינטרנט, מוהנד, יש לו כוח להשפיע על מדינת ישראל? יש לכם סיירת מטכ"ל, שייטת, שלדג, 8200, סייבר. האם הוא, הטייח לשעבר, יכול להשפיע על מדינה? בבקשה. מבצע שומר חומות, הבן אדם הוציא לרחובות אלפים, שינה את סדר יום של המדינה, והוא אחד. אנחנו לא נרחיב פה על כל המשפיענים. אדם אחד, הוציא אלפים. הוא יושב כאן בגוף. שתי רטרה. אוקיי? אז אדון מוהנד היה מאוד מאוד פעיל במבצע שומר חומות. דרך מדיום האינטרנט, צילם את עצמו בהר הבית, צילם את עצמו דגל פלסטין כאן, אמר כמה דברים, בדיוק אני והדוקטור אמרנו שחבל שאין איזה מאגר שיכול לשמור את כל הסטוריז, כי אם הם לא שומרים את הסטוריז, אז לנו זה נעלם בתוך הרשת, בסדר? זה מאגר ענק. כן, נשמר אצל הרשתות. בסדר, אני אבקש ממנו, שיביא לי. מה אני אעשה? אבל בקיצור, הבנת באדם עצור, הוא עשה הרבה דברים, אם היה לי פה את הדברים שראיתי, הוא פשוט עזרים כוחות, הוא עזרים כוחות. לא צריך להיות מפכה כדי לעזרים כוחות, הבן אדם הזה הוציא אלפים, הוא גר בנצרת, הוציא לנצרת חיפה, ובסוף הביאו אותו, כי אמרו, תשמע, אם לא נעצור אותו, אבל זה היה מאוחר. בן אדם של 2 מיליון עוקבים, אמר בוקר טוב, סלם, עליכם צאו לרחובות, בום, יצאו לרחובות, יצאו מדינה שלמה. והוא רק אחד, אז תראו לכם מה זה 20 משפיענים, שאומרים צאו לרחובות, 50 משפיענים אומרים לכם צאו לרחובות, תראו איזה כוח יש למדיה. בעצם האינטרנט ברשת החברתית אפשר לאדם פרטי לעצב, אז בואו נראה מה הם עשו.
כל המשפיענים דרך מדיום האינטרנט פתחו יוזרים פיקטיביים. כל היוזרים פיקטיביים היו עם דגל אדום בפנים, שזה מראה דם, השמאלי לא קשור, והסרטונים האשטגים, למשל, רצו לראות כמה האשטג לקח, אז גז האנדר אטק לקחו 325 מיליון צפיות, לעומת אם אתם רואים את ישראל האנדר אטק 20 מיליון צפיות. בסדר? אז גם האשטג הוביל אותם להרבה מאוד דברים. גם אם למדו לעקוף את האלגוריתם, הבינו שהאלימות זה אסור, מחאה זה אסור, לומר לבוא להפגין זה אסור, אז ידעו להפריט את האלגוריתם. שימו לב, יש פה נקודה, אוקיי, מוקאוומה, ישראלי, אחתילל, טס, בסדר? הם יודעים לעקוף את האלגוריתם, בעצם מפרידים את המילים, ואז האלגוריתם של פייסבוק, הרובוט, לא קורה כשמדובר על הפצצות, נשק, בואו לככה וככה, והם מצליחים לשדר את זה. למה? כי אם הם יכתבו רגיל, אז זה לא יעלה. מה זה טס? טס זה הפצצה, להפציץ. ושימו לב, זה גם בשגרה, אז הבינו את הטול הזה, זה טול פרסום לחלוטין, שגם בשגרה הם חייבים לכתוב ככה. אז תשימו לב, זה גם בשגרה, וכמובן, כמובן, בזמן שנמצא שומר חומר. מה יש לנו פה? לא. 10 דקות. טוב, אז אריז, יש לנו פה בעצם כתיבה שיווקית שמניעה לפעולה. אוקיי, אם אתם נעצרים על ידי שוטר, עורכי דין בחינם, יש לנו פה שידורים חיים. יש לנו פה סטוריז, שבעצם מראים איפה אנחנו נמצאים ועוקבים אחרי אותם אנשים הרבה מאוד צופים. ברמה המקומית, האם היה שימוש בעזרת מדיום האינטרנט, והאם דרכו ייצרו דעות, אז כן, עוקבים את מה שקרה ביפו עם הילד, שמי ששרף אותו בסוף זה הבן של הזקן והים, נכון? כן. אז בעצם, תוך דקה, בערבית, באנגלית, שימו לב בפייסבוק כמה צפיות. 41K שמאשימים את הישראלים שבעצם אנחנו שרפנו ערבי בכוונה כי הוא ערבי במבצע שומר חומות. ועוד דבר שהם עשו, Iron Palestine זה ערוץ שיש לו אלפי מאוד עוקבים, ג'נט בדרך מכירה אותו, נכון? Iron Palestine, אז בעצם הוא, שימו לב בכמה שפות הוא משדר בכל אחד. הסרטון הזה של השריפה שבעצם אשימו את היהודים, את ישראל, זכה ל-500,000 צפיות. עכשיו הוא גם באנגלית, גם בערבית, גם ברוסית, גם בטורקית. ותראו לכם כמה אנשים צפו בזה, הבינו מה קרה, ולא אחרי זה חזרו אחורה לראות, זה באמת היה? כאילו אדם רואה, ישראלי שרף ילד ביפו, ומשיך הלאה, הוא לא באמת ישר לחקור מה קרה, האם זה באמת חד. נחשפו לזה, וזה דרך מדיום האינטרנט. מה עוד יש לנו? זה האחידה שלי עבורכם. מכירים את הבחור הזה? מועד חטיב, מועד חטיב, זה מזכיר לכם מישהו חטיב מהצפון? נכון, יפה מאוד, זה הבן, תכיר אותה בן, עוד 20 שנה גדול יהיה. אז הבחור הזה גם פתח יוזר אחר, ואומר, אל תשכחו לשים לי לייק על החסב אלחטריאטי, על החשבון המילואים שלי, הספר הנוסף שלי. והבחור הזה, שימו לב, מה אומר על השף ג'רח? הוא בחור מאוד מאוד חזק בתקשורת הערבית. סלאם עליכום, וראי חי שייח ג'ראח ולמתדאמנין אל-יהוד ואל-ערב אל-ג'יין יתאהרו. יג'מאע, מלא נושטע יהוד ג'יין יתאהר משאה אל-שייח ג'ראח. אין תשוב את סאו בביוטכם. אהל אל-עיסאוויה, אהל שוחפת, אהל סור באהר, אהל ג'בל אל-מוכבר, אהל אל-טור. שוב את סאו. هون المفروض نواجد كلياتنا فكلياتنا كل شخص بيقدر يجي حضوركم مهم جدا فقط بانه تواجد على الارض بيعمل تغيير فتواجد على الارض ولا ايش نعمل بس نوقف הבנתם אז מה הוא אמר, אני אסביר קצת בקטנה. הוא מרוב שהוא מפורסם מוריד להם, הוא צועק עליהם, איפה אתם? אנשים של ככה וככה, איפה אתם? השכונה אמר, איפה אתם? עיסאוויה, שועפאט, כאילו מה זה? איך אתם לא באים? יש פה יהודים, כולם מהר לצאת. אנחנו שלא יצאו, יצאו אלפים. הוא נמצא שם, ייחודו בעצמו, עם אלפי איזה, ויש לו את הגב גם של אבא שלו, שאבא שלו מאוד חזק, אבא שלו גם נעצר על ידי השירות. המורה הרוחני של אבא שלו, כולנו מכירים אותו רעד, הוא תמיד נעצר, הוא פורש לו חדר שם. אז הוא אדם מאוד מפורסם, והוא מתראיין גם בשפה האנגלית. אז הוא חבל על הזמן.
הוא מגיע, אני שם, איפה אתם שכונה כזאת שכונה? והוא מונה אותם, מונה, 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 מונה. אין מצב שישארו בבית, זה רק דרך מדיום האינטרנט, עושה סטורי, זה לא שהוא מתקשר למי שומע, שומע, אני חייב שתגיע או דבר עם החברים שלך שהגיעו. הוא עושה סטוריז, אלפי צפיות, מתוך 100,000 צפיות, הגיעו 3,000 אנשים, 3,000 אנשים, לפזר אותם, זה מי שהיה פעם באירוע כזה, זה לא פשוט. אז זה העניין. עוד משהו ברמה העולמית, זה רמה מקומית ראינו, עכשיו רמה עולמית, זייפו חשבון של שחקן כדורגל מפורסם, קריסטיאנו רונלדו, שבעצם, הנה תראו כמה צפיות זה הגיעו, 500,000 עוקבים, שבעצם הוא מעודד שריפה של דגל ישראל. רגע, השנייה זה לא אמיתי. זיוף, זיוף, זיוף לחלוטין. זייפו לו את החשבון. זייפו, כן. זה שר שאין לנו זמן שזה, אבל הוא אמר משפט שהשבוע התחילו אותו, וזה משפט ישן מאוד, ואמרו... בדה יהוד, עכשיו זה כאילו, אמרו, מה, שמענו אתם אומרים ככה בשכם, וואלה, בחור הזה אומר איזה שנים, זה מחמוד אל-חסנת, הוא אחד השכים, הוא אסור לו להיכנס לישראל, העיפו אותו מטורקיה, העיפו אותו מסוריה, הוא נמצא באלג'יר, ששם מותר לכל החבר הפלסטינים להיות. יש לנו פה צעדה בניו יורק, פשוט אין לנו זמן לראות, אז דרך המדיום האינטרנט הראו תמיכה, מה שקורה בניו יורק, פה זה משפיענים שבעצם ראינו אחד, אז בואו תכירו עוד כמה דוגמנים, דוגמניות, בדרנים, ועם זה נסיים, וזהו. עשן ארדי, עשן שעבי, עשן קרמתי, עשן חוי נסלו בניני, אדרב. احمي نفسك وشعبك بإدرابك. خذ موقف وعبر عن غضبك بإدرابك. احمي نفسك بإدرابك. احمي أطفالنا بإدرابك. سيدة مدينة بخير صح؟ صح. شو؟ بعد بدك أسلاب عشان تضرب؟ بهم مش قوتنا وحدتنا عشان קיצור, אנחנו נמצאים פה במשהו שהמדינה אומרת, ראיתם כמה עוקבים, היום שלהם יותר, כמו הסתכלתי, כולם פה הכפילו בעוד 20%, סליחה, העלו בעוד 20%. עכשיו המדינה, שאנחנו רואים כמה משפיע המדיום האינטרנט. אז המדינה חושבת, רגע, מצד אחד אני רוצה להעניק את הדמוקרטיה, זה זכות. אבל מצד שני, רגע, יש פה לאומיות שהולכת לקרוע אותי. בתור חברה, בקהילה, כמו לבדנו עם עובד, חבר שלי טוב, ויש שביתה, אז הוא לא מגיע, אבל רגע, זה תומך בהם או שהוא איתי? אתמול אכלנו פיצה ביחד, חבר שלי מהעבודה, ערבי. פתאום הוא לא מגיע, רגע, אז הוא שונא אותי בתור אדם אישי, בתור חברה, בתור יהודי, אני עובד איתו 20 שנה. אבל יש פה אנשים שיש להם כוח, שהם צצו משום מקום, הם תמיד היו, מתחת לרדאר, אבל בזמן אמת, התגייסו, ויש להם השפעה, זה רק ראיתם את הכוח שלהם בתוך האינסטגרם, יש להם עוד מלא פלטפורמות עם כוח אחר, ו... השאלה, מה קורה למקבלי ההחלטות שרואים את כל הדברים האלה, אם אפשר למנוע את זה? אנחנו רואים שמשפיענית שהייתה בחנוכה האחרון באוניברסיטת תל אביב עם חבר הכנסת שחאדה, היא לאומנית, היא זמרת המחתרות של הלאומיות הפלסטינית, היא רוצה פלסטין חורה בקרוב. מה קורה לילדים בעיר שהיא מעורבת? אז יש פה השפעה גם על המדינה. זה לא רק יהיה בנצרת או בירקע או במקומות רחוקים, אום אל-פחם. זה קורה פה. מה קורה עם אנשים שעובדים איתי? אמנם אני לא גר עם הערבים, אבל אני עובד עם הערבים. עכשיו הוא לא מגיע, זה לא שהוא שונא אותי. מה קורה לשכונה מעורבת? מה קורה עכשיו למקבלי ההחלטות? מה יכולים לעשות? ראינו ברעת, מורידים את דגל ישראל, שמים דגל פלסטין. טוב, אמרתי לכם אחרון, אבל השאלה אם זה באמת יהיה. טוב, נעשה את זה, האחרון זה מעזה, ובאמת סיימתי, שבאללה. לא, נגמר. אחרון בעזה, ונראה את הקשר של המדיום, האינטרנט, איך זה גרם לקשר בתוך מבצע שומר חומות. שוב, יש מדברים לך, מנוס רזה, יבני לב. מנוס קטע רזה. למה בדרך ג'יפ סירקל לב? مش مجاملة مش مجاملة لما بدك تجيب سيرة اللب بدك تحط ايدك على راسك لانه هدول اللب يابا اللي بظهر بوقت الشدايد اللي انشد فيهم الظهر النخوة والعزة فيهم اهل اللب نصيحة مني انا نصيحة مني ما تلعب مع اهل اللب اذا لعبت مع اهل اللب بتروح على العناية مركزة مباشر تحياتي ראינו פה קשר
ישיר, הוא אחד מהמשפיענים של רצועת עזה. אין לי את הזמן להרחיב עליו, אבל הבנתם איך הם מעודדים אותם, דרך מדיום האינטרנט. הם לא מכירים אותו פיזית, לא ראו אותו בחיים שלהם, אבל דרך מכשיר חכם, יש פה קשר, חברה, דת, מדינה, אינדיבידואל, לאומיות. זהו, לטעמי סיימתי. זהו, אם יש שאלות ספציפיות, בגלל שאין זמן, ומישהו אחר מכובד עולה אחריי, כן, חבו. השאלה שאתה הסרטון אנחנו באמת נועד את זה, זה העניין של האם יש בעצם שיחה, ממש ברמת הדיסקורס שקיים בין ערבים ישראלים ובין ערבים בעזה ובגדה. כן, זה שיחה, הוא שם לו קישור, הוא הביא לו ברכה מלוד, והוא ענה לו. בשומר חומות זה כאילו, זה יוצא החוץ. מלא, הם מגיבים טוב. אבל שיחה היא יומיומית, קבועה, היא... תמיד. אוקיי. תמיד, יש קשר. שאלה, עוד שאלות, לפני שאני... מה אתה אומר למדינה דמוקרטית שמתמודדת עם תופעה כזאת שהולכת וגדלה? איזה כלים יש לה להתמודד עם התופעה הזאת, אם בכלל? תשמע, זה האקזיט שאני הולך לעשות, אני אספר לכם ככה. על פניו... אנחנו נחתום לך על LDA, רק... כן. על פניו, לפי מה שכרגע ניתן לעשות, זה... זה גם בבית חינוכי, חברתי, תרבותי ויד קשה, כמו שארצות הברית עובדת. אי אפשר לבוא עכשיו לארצות הברית ולהגיד להם אנחנו ככה וככה. יש פה זה זירות שונות. מצד אחד אי אפשר לסגור את השלטר, כמו שאמרנו. מצד שני, גם אם תסגור את השלטר, עדיין יש לך פה איזה בעיה ספציפית שצריך לטפל בו. לסגור את השלטר זה לא פתרון. יש פה עניין של חברה, של חינוך. אז אתה מדבר בעצם על משהו שהוא... זה רק משקף, המדיום משקף את מה שיש בקרקע. לא, זה ברור. אני אומר, אתה מדבר בעצם על התמודדות שהיא, יש לה נדבכים שונים, מחינוך, בסדר? ועד סיכול. נכון. בסדר? זאת אומרת, יש פה מנעד שלם שאני צריך לטפל בו ולא מתעסק איתו בעצם. נכון מאוד. יש, צריך, רוצים שם עוד משאבים, אנשי מקצוע, זה מדובר פה על תרבות, השכלה, כל הדברים. קודם כל צריך תפיסה, דבר ראשון. צריך תפיסה על השולחן, שמה רוצים לעשות. אחרי זה... חייבים מטרה. לחפש את הכלים. חייבים מטרה.